רגע. יאללה, בבקשה. אז החלטתם שנמאס לכם שהכסף יושב בבנק ואתם רוצים להתחיל להשקיע בבורסה. כל הכבוד. מה עכשיו? קונים עניבה? מתחילים לצרוח על מישהו בטלפון? אולי, אם זה 1992. היום כדי להשקיע בבורסה כבר לא צריך בנק או איזה קרן השקעות מפונפנת. מספיק להוריד אפליקציה, כמו TD Ameritrade, Interactive Brokers או פפר הישראלי. ותזכרו, שוק ההון זה תחום מסובך. כדי להפוך אותו ליותר מ-14 אדום ברולטה, צריך לקרוא לא מעט דוחות כספיים, מדריכים באינטרנט והמלצות, רובם באנגלית. אין לכם את הכוח או את הזמן להתעסק בזה? אולי הגיע הזמן שתוותרו על האפליקציה ותתנו למישהו מקצועי לנהל לכם את העניינים. זה יעלה לכם קצת יותר בדמי ניהול ובעמלות, אבל זה יחסוך לכם הרבה כאב ראש והפסדים. בכל זאת החלטתם ללכת על אפליקציות? מעולה, תתאמנו קצת. רובן יאפשרו לכם לפתוח חשבון דמו עם נתונים אמיתיים וכסף אקטיבי. זה קצת כמו להתערב על כבוד לפני שאתם באמת שמים כסף על איזה סטארט-אפ שחושב לטוס לחלל עם שמן קנאביס? התאמנתם? אחלה! אף פעם אל תשקיעו יותר ממה שאתם מוכנים גם להפסיד. סכום המינימום לפתיחת חשבון בארץ הוא בין 10,000 ל-30,000 שקל. לא בא לכם לאבד סכום כזה? תשקלו לפתוח חשבון בחול או באיזו אפליקציה שמאפשרת להתחיל עם סכומים יותר קטנים. ועוד דבר אחד לא פחות חשוב, כמה אתם מוכנים להסתכן. איך אומרת סבתא עם נטייה להימורים? ככל שתסתכנו יותר, ככה תרוויחו יותר. או תפסידו. סיכון מתבטא למשל באפיק השקעה, מניות או מטבעות וירטואליים, לא ממש אפיק יציב, בלשון המעטה. גם אופי המניה משפיע על הסיכון. נגיד הסיכוי שחברה גדולה או בנק מרכזי ייפלו נמוך משמעותית מזה של חברה לייצור משקפי שמש לכלבים נגיד. בקיצור, תהיו זהירים, תקראו הרבה, ואל תפחדו להגיד זה גדול עליי ולהיעזר באיש מקצוע. מי יודע, אם תעשו הכל נכון, אולי תצליחו לקנות את האוטו שתמיד רציתם. או, השם ישמור, אפילו דירה. מעולה, יש לנו את זה, תודה רבה.